נתחיל. פרונט דאבל בייספס. אוקיי. חזה מלד, פרונט לאט ספרד, משלוש מגפנים. אוקיי. תוציא יותר טוב את המשולש של המוצי. יפה. סייד צ'סט, חזה מהצד. כן, חזה מהצד אבי. בדיוק, יפה. אוקיי. ובלק דאבל בייספס, גב מאחור. אוקיי, ומשולש מאחור. בק לאט ספרד. ואבדומינוס אנד טייס, בטן ורגל. אוקיי, בסדר.